מסכת פסחים דף נון דלת. אנחנו מתחילים בשורה 15 מלמעלה, שורה ראשונה מהשורות הרחבות. כזכור לאל הביאה הגמרא ברייתא, בה מובאת מחלוקתם של תנא קמא ורבי יהודה, לעניין ברכת בורא מאורי האש. האם ניתן לברך ברכת בורא מאורי האש גם ללא ההבדלה על הכוס, אלא לפניה, מיד כשרואהו את האש יברך, או שיברך רק בצירוף ההבדלה על הכוס. אליבא דתנא קמא רשאי הוא לברך בורא מאורי האש גם ברכה לבדה, ללא ההבדלה על הכוס. אליבא דרבי יהודה חייב הוא לברך יחד עם ההבדלה על הכוס ולא לבד. אגב כך אומרת הגמרא, רבי מפזרן, רבי חייא מחנצן. רבי, רבי יהודה הנשיא, היה מפזר את הברכות כשיטת תנא קמא, כאשר היה רואה את האש מיד היה מברך, לאחר מכן היה מבדיל על הכוס. רבי חייא לעומת זאת פסק כשיטתו של רבי יהודה, שיש לכנס את הברכות יחד בהבדלה על הכוס, ועל כן לא בירכו ברכת בורא מורה האש לבדה טרם ההבדלה. אמר רבי יצחק ברב דימי, אף על פי שרבי מפזרן חוזר וסודרן על הכוס כדי להוציא בניו ובני ביתו. אפילו שרבי היה נוהג לפזר, דהיינו שכאשר הוא היה רואה אש מיד במוצאי השבת, היה הוא מברך ברכת בורא מאורי האש, בכל אופן לאחר מכן שוב פעם היה מברך בורא מאורי האש כאשר הוא מבדיע על הכוס. למה? בכדי להוציא את בניו ובני ביתו במצוות ההבדלה, ולמעשה אין בכך ברכה לבטלה, מאחר שהוא מתכוון באותה הברכה להוציאם ידי חובה. וכעת חוזרת הגמרא למה שלמדנו לעיל. הרי אמרנו מדוע מברכים בורא, ברכת בורא מאורי האש במוצאי השבת? משום שהאש נבראה במוצאי השבת. שואלת הגמרא, ואור במוצאי השבת עברה, וכי זה נברא במוצאי שבת? ועתנה כתוב בברייתא, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. ישנם 10 דברים שהם לא נכללו בכלל שאר ששת ימי הבריאה, אלא בערב שבת בין השמשות, דהיינו את כניסת השבת. אותם הדברים יפורטו מיד, אך למעשה ישנם דברים ניסיים שנבראו גם בששת ימי הבריאה, לדוגמה בזמן בריאת המאורות נבראה השמש הרי, וגם כן היה תמון בה לעמוד כנס בזמן מלחמת יהושע, שמש בגבעון דום. אז למעשה היו ניסים כאלו שנבראו קודם לכן, אבל ישנם ניסים שהם נבראו דווקא בערב שבת בין השמשות, ואותם מונה הברייתא. אלו הן באר, דהיינו אותה באר מרים שהיא הלכה יחד עם עם ישראל בזמן מסעותיהם. באר מרים זו אותה האבן למעשה שהקע אותה משה ויצאו ממנה המים. במסכת אבות מבואר פי הבאר, וזה יותר נכון המקום שממנו יצאו המים, שזה נברא מערב שבת בין השמשות בזמן הבריאה. אז אותה אבן הייתה עשויה בצורה עגולה, והיא הייתה מנוקבת ככברה, וממנה היו יוצאים המים לעם ישראל. והמן, המן שעם ישראל אכלו במדבר, הוא כבר נברא מאותו הזמן בששת ימי בראשית. למעשה, המן עצמו וכן כל מה שאנחנו גורסים, לאו דווקא נבראו בפועל והיו מונחים במקום שאפשר לראות אותם. הם היו ברואים, או עצם הרעיון וההוצאה מן הכוח אל הפועל היה כבר, אבל עדיין לא נראו לידי בשר, לעיני בשר ודם, אלא רק בזמן שהגיע זמנם. וקשת, מדובר בקשת שיצאה בענן אחר המבול, שאז הבטיח הקדוש ברוך הוא שלא יביא עוד מבול לעולם, גם זה היה כבר בפועל. עשייה עוד קודם לכם. כתב ומכתב, יש כאן שני פירושים ברש"י מה זה כתב ומכתב. אליבא דה פירוש ראשון, כתב קריאת שם האותיות, מדובר לגבי האותיות של עשרת הדיברות, אז קריאת שם שמם של האותיות שבהם נכתבו עשרת הדיברות. המכתב היינו חקיקתן וצורתן, כך רש"י אומר בשם רבותיו. אלא שרש"י מבאר, ולי נראה כתב זוהי חקיקת צורתן, כמו המכתב לפי רבותיו, אבל זה הכתב, זה חקיקת הצורה. והמכתב צריך לגרוס המכתב, דהיינו זהו העת ואחרת שנכתב בו אותם עשרת הדיברות. והלוחות, הלוחות עצמם, אנחנו מדברים לגבי הלוחות הראשונים שהם היו, שהם באו מהשם, שהם היו בבריאה נפרדת. הלוחות השניים, משה רבנו הרי פסל אותם, פסולך כפי שנאמר. וקברו של משה, קבר משה, אותו החלל ששם נקבר משה, כי למעשה לא נודע מקום קבורתו והוא נעלם שם, מעין חור שחור בבריאה, זה כבר נברא אז. ומערה שעמד בו משה ואליהו, אותה נקראת הצור, שמשה רבנו שם ביקש מהקדוש ברוך הוא שיתגלה כבודו אליו, והקדוש ברוך הוא אמר לו שלא יראני האדם וחי, אלא אמר לו ושמתיך בנקראת הצור, ושם ראית את אחוריי ופניי לא יראו. מה זה נקראת הצור? זו אותה מערה שנמצאת בצור. אותה מערה נבראה
אז בערב שבת בין השמשות בזמן הבריאה, ובאותה מערה למעשה אליהו התחבא לאחר מכן, לאחר שנים, כשברח הוא מאיזבל שלא תהרוג אותו. פתיחת פי האתון, כשהאתון פתחה את פיה לדבר אל בלעם, אז למעשה זה כבר היה אז, כבר אז זה כבר היה טבוע בבריאה, ופתיחת פי הארץ לבלוע את הרשעים, דהיינו אותו המקום שבלע את קורח ועדתו וכל ביתם ובני בתיהם, למעשה אותו המקום כבר היה פעור, הוא היה נמצא שם, אלא שהוא היה מכוסה במשהו גשמי, לא היה גלוי לעיני בשר ודם. רבי נחמיה אומר, משום אביו, אף האור והפרד, גם האור, האש נבראה, ערב שבת בין השמשות, שמכך תהיה לנו הקושייה, הרי זה בערב שבת נברא ולא מוצא שבת, נתקדם, וגם אומר, גם כן הפרד, הפרד זהו בין כלאיים, בין חמור וסוס, שבאו זה על זה, יצא מהם פרד. הפרד, זה אומנם נראה לעינינו כאילו בריאה חדשה, שבאה בין כלאיים, שהקדוש ברוך הוא לא תכנן אותה לפני כן, הכל היה מתוכנן, אין מוטציות חדשות בבריאה, כל דבר שהיה אז, זה מה שיהיה. וזה מה שאומר שלמה המלך בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. אין חדש תחת השמש בבריאה, כל דבר שעכשיו נראה לנו כאילו נברא מחדש, כל דבר שנראה לכאורה בין כלאיים לדוגמה, בהרכבות של עצים וכדומה, כל זה היה מתוכנן לפני כן, הגנום נכנס בהם לפני כן, וכך טבע בהם הקדוש ברוך הוא שיתפתחו ויעשו מה שיעשו במהלך חיי עולם. אז כך הוא אומר כלפי הפרד. רבי יושיה אומר משום אביו, אף האיל והשמיר, אילו של אברהם אבינו, שהוא ראה איל אחר, דהיינו בזמן שהוא נמנע מלעקוד את יצחק, לשחול את יצחק בנו, אז הוא כבר גילה שם איל, אותו האיל היה שמור לו מזמן הבריאה, והשמיר מדובר באותה תולעת שמיר, ששימשה את שלמה המלך לחתוך את אבני המקדש, כדי שלא יניף עליהם ברזל, גם היא הייתה מאז. רבי יהודה אומר, אף הצוות, מה זה הצוות? צוות של נפחים, אותו הצוות שהם צריכים להחזיק את החתיכות ברזל בכדי ליצור כלים אחרים, ובכללם גם כן ליצור צוותות אחרות. הוא היה אומר, צוותא בצוותא מתאדה, הרי איך עושים צוות חדשה ועושים אותה על גבי האש? על ידי זה שמחזיקים אותה בצוות אחרת. ואם צוותא בצוותא מתאבדה, בצוות הקודמת, צוותא כמה הייתה? מן עבד? מי עשה את הצוות הראשון? הרי ודאי שמישהו עשה אותו. מי עשה אותו? איך עושים צוות? הרי צריך להחזיק אותו בצוות אחר. אלא בוודאי, הלאי באמת, בריאה בידי שמיים, בוודאי שקדוש ברוך הוא ברא את הצוות. אז גם צוות נברא בשביל שני המעשה. אמר לי, אפשר יעשנה בדפוס. ודחו אותו, שבאמת ייתכן והצוות יכולה להיעשות בדפוס. הצוות הראשונה, מה זה בדפוס? חוקקים איזה משהו מסוים במקום מסוים, בסלע מסוימת, חוקקים בדיוק כצורת הצוות, מתיחים את הברזל לשם, ועושים שם כצורת צוות, עד שזה יתקרר, יש לנו צוות. אז מילה, ויקבען הקיבה, ניתן לקבוע אותה כך ולעשות בדיוק לצורת הצוות, ולכן הלאי בריאה בידי אדם, לכן יש לומר שהיא בריאה בידי אדם ולא בריאה בידי שמיים. בכל אופן, אז קשה מדברה של רב נחמיה, רב נחמיה אומר שאכן האש נבראה ביום השישי, ערב שבת בין השמשות, ולא במוצאי שבת. עונה הגמרא לו קשיא, הבאור דידנה באור דגיינום. אור דידן במוצאי שבת, אור דגיינום בערב שבת. האור שלנו, האש שאנחנו מפיקים מהאבנים, היא באמת נבראה במוצאי שבת, וזה האש שאנחנו מדליקים במוצאי שבת, כזכר לאותה האש. אבל אור דגיינום, האש של גיינום שבה נשרפים הרשעים, היא נבראה באמת בערב שבת, וזה התכוון רב נחמיה. אבל נקרא, ואור דגיהנום בערב שבת עברי, וכי נבראה בערב שבת, והתנא כתוב בברייתא, שבעה דברים נבראו קודם שנברא העולם. כמובן, העולם הרי נברא בבחינה הגשמית, אז לפני כן הם נבראו בבחינה הרוחנית שלהם. ואלו הן, תורה, התורה כידוע זה אש שחורה על גבי אש לבנה, תתקעה דורות לפני שנברא העולם, היא כבר נבראה, ותשובה, דהיינו פתח התשובה לאלו שיחטאו, הם יכולים לעשות תשובה, ולתקן את מה שהם פגמו, הרי בכל דבר שהאדם הוא חוטא, הוא עושה פגם בעולמות, הקדוש ברוך הוא לא הורס את אותם עולמות, אלא נותן להם את האפשרות של התשובה, בכדי לתקן את אותם העולמות. אז מלכתחילה עוד לפני שנברא העולם, בעולמות הרוחניים כך הוא תיקן. וגן עדן, כמו כן, גן עדן, הבחינה הרוחנית שלו, היא נבראה לפני. וגיהנום, וכיסא הכבוד, ובית המקדש, ושמו של משיח. שמו של משיח שבשם שלו עצמו מתוקנים ומושפעים כל ההשפעות, ככה ליבדה בן יהוידע. הוא מבאר את הברית התורה, דכתיב, כתוב הפסוק, השם כהני ראשית דרכו. מה זה ראשית דרכו? בהתחלה, עוד לפני שהוא התחיל את הבריאה. ומי אומר את זה? התורה. אז כך השם יצר את התורה עוד לפני. תשובה, דכתיב, בטרם הרים יולדו. וכתיב,
תשב אנוש עד דקה באותו המקום. אז מה הפשט? בטרם הערים יולדו, לפני שהערים עוד נולדו, לפני שהם נבראו, תשב אנוש עד דקה. הקדוש ברוך הוא הביא את עניין התשובה. ותאמר שובו בני אדם. גן עדן, מאיפה למדים? דכתיב, ויתה השם אלוקים גן בעדן מקדם. זאת אומרת שהמקום שמאכלס את, מאכלס בתוכו את הגן, הוא היה עוד לפני כן. עדן, הבחינה הרוחנית, היא הייתה מקדם עוד לפני בריאת העולם. גהינום, דכתיב, כי ארוך מאתמול, כך כתוב בישעיה, תפתה. מה הפשט תפתה? תפתה, כך גורסים, זה גהינום, שאליו מגיעים כל הרשעים שמתפתים בידי יצרם ונשרפים שם. אז איפה הוא ארוך? מאתמול, עוד לפני בריאת העולם. כיסא הכבוד עובד המקדש, מאיפה למדים? דכתיב, כיסא כבוד מרום מראשון, מקום מקדשנו, זה למדים את שניהם הרי למעשה. מראשון, מה הפשט מראשון? עוד מההתחלה, היו הכיסא כבוד, וכן מקום מקדשנו. שמו של משיח, דכתיב יהי שמו לעולם, לפני שמש, אינון שמו. לפני שנבראה השמש, היה שמו של המשיח, דיין לפני בריאת העולם. אז עם מילה, מה אנחנו רואים שם? רואים שאש הגיהנום נבראה אז. דהיינו, שכתוב הרי שהגיהנום נברא עוד לפני בריאת העולם, ולא מיום השישי בין השמשות. אז איך אתה בא ואומר שאלו נברא של רב נחמיה, יום השישי בין השמשות, זה אש של גיהנום. על כך הרבה נקבעה, אמרי חללה הוא דנברא קודם שנברא העולם. החלל בכדי להחסן בו את אש הגיהנום הוא נברא קודם בריאת העולם. אבל אורדידי האש של הגיהנום בערב שבת. למה? כי הרי גם כתוב הברית הגיהנום, לא כתוב אש הגיהנום. אז החלל הגיהנום נברא לפני הבריאה ולאחר מכן האש שלה נברא בערב שבת. ואורדידי שואלת נקבעה בערב שבת, אש הגיהנום נברא שם, אז... עברי, והתניה כתוב הברית הרבי יוסי אומר, אור שברא הקדוש ברוך הוא בשני בשבת, אין לו קביעה לעולם. האש שברא הקדוש ברוך הוא ביום שני בשבת, שאז נבראת אש הגיהנום, וגם כן אש המחלוקת, אין לה קביעה לעולם, היא לא נכבד, שנאמר, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה, זה נאמר גם כן כלפי לעתיד לבוא, דהיינו שתולעתם לא תמות לאנשים הפושעים בי, האפיקורסים שמרדו בקדוש ברוך הוא, לא אלו הרשעים, הרשעים שלהם גיהנום של בית חודש, אבל האפיקורסים באמת יש בהם את העניין של עונש לעולם, תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. ואמר רבי בנה ברדר רבי אולה, מפני מה לא נאמר כי טוב בשני בשבת, מפני שנברא בו אור של גיהנום. אז לכן ביום השני, לעומת שאר הימים, לא נאמר בו כי טוב. למה? כי נברא בו אש הגיהנום, אז אי אפשר לומר על אש הגיהנום, טוב. ואמר רבי אלעזר, אף על פי שלא נאמר בו כי טוב, חזר וכללו בשישי, שנאמר, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אז ביום שישי, למעשה הקדוש ברוך הוא כלל גם כן את האש של גיהנום בכלל הטוב, אחר שהוא יצר את האדם. והלא אש הגיהנום נוצרה בעבור בני האדם, אז אמר הקדוש ברוך הוא, טוב על כל מעשה הבריאה שמיועדים לבני האדם, ובכללם גם כן אותה האש של הגיהנום. אז למעשה, מה אנחנו רואים שם? רואים שאש הגיהנום נבראה ביום השני, ולא לפני בריאה, ולא ביום שישי, ערב שבת, בין השמשות. אז מה אתה אומר? אתה אומר שהחלל של גיהנום נברא לפני בריאת העולם. אש הגיהנום אמרת שנברא ביום שישי. פה אנחנו רואים מפורשות שלא נברא ביום שישי, אלא רק הוזכרה לטוב ביום שישי. ביום שני היא כבר נבראה. אז לא ניתן לתרץ ולבאר את דבריו של רב נחמיה, שאמר שהאש נבראת ביום שישי בין השמשות, מדובר באש הגיהנום. אלא בוודאי במה היום מדבר, לגבי האש הרגילה שנעשית בידי אדם. אם כן, שוב יש לנו סתירה למה שאמרנו, שהאש נבראה במוצאי שבת. אלא אומרת הגמרא, חללה קודם שנברא העולם, החלל של הגיהנום נברא לפני בריאת העולם כפי שאמרנו. ואור דידה כפי שאמרת גם כן בשני בשבת. ואור דידן האש שלנו במחשבה על הלהיברות. מלכתחילה בכוח להיברות הוא היה כבר ביום שישי בין השמשות ולזה התכוון רב נחמיה. בערב שבת ולא נברא עד מוצאי שבת. מתי הוא נברא יצא מן הכוח אל הפועל? רק במוצאי שבת. וזה מה שאמרנו לאל שבמוצאי שבת נברא האש בפועל ממש. אומרים מה דתניה, כתוב הברית המחל למדים זאת, רבי יוסי אומר, שני דברים עלו במחשבה לבראות בערב שבת, ולא נבראו עד מוצאי שבת. למעשה הוא התכוון הן לעניין הפרד והן לעניין האש, שהם עלו במחשבה לבראות ולא נבראו עד מוצאי שבת, דיינו עד לאחריה. ובמוצאי שבת נתן הקדוש ברוך הוא דעה באדם הראשון, ופה הוא מדבר לגבי האש, נתן באדם דעה בכדי לברוא את האש, מעין דוגמה של מעלה, והביא שני אבנים ותחנן זו בזו. ויצא מעין אור, אז הוא הביא שני אבנים, תחן אותן זו בזו, ומהם יצא האש.
הדבר שמאחד בין עניין הפרד לבין האש, שכמו שהפרד יוצא מכלעיים של סוס וחמור, כך גם האש יוצאת מכלעיים של שתי אבנים שתוכנים אותם זו בזו, ויוצא מהם האש. והביא שתי בהמות לאחר מכן, והרכיב זו בזו, דהיינו סוס וחמור, ויצא בהן פרד. אז למעשה הם נבראו, אמנם היו, עלו במחשבה ביום שישי, אבל נבראו בפועל במוצאי שבת. הן לעניין האש והן לעניין הפרד. רבן שמעון בן גמליאל אומר, פרד בימי ענה היה. בימי ענה זאת אומרת לא במוצאי שבת, אלא נברא לאחר מכן, שנאמר, הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר. מה הם אותם הימים? במדבר הוא היה, לקח סוס וחמור, איחד, זיווג אותם יחד ויצא מהם הפרד, וזה מה שהוא מצא שם. דורשי חמורות, אלו שמדקדקים בפסוקים, היו אומרים, ענה פסול היה. הוא היה אדם שהוא פסול, דהיינו, שיש בו פסול של כלאיים, כפי שמיד נראה. לפיכך הביא פסול לעולם. לכן הוא הביא פסול כזה של בין כלאיים של סוס וחמור, דהיינו הפרד לעולם, שנאמר, מאיפה אנחנו יודעים שהוא היה בן של, מה זה כלאיים, זאת אומרת בן של אחיו, וכמו כן הוא אח שלו. אלה בני סעיר, כתוב בפסוק, החורי, וכתיב אלה בני צבעון, והיה וענה. הרי למעשה אנחנו נקרא את כל הפסוק, כתוב, אלה בני סעיר החורי, יושבי הארץ, לוטן ושובל וצבעון והנה. כל אלו היו בני סעיר, לוטן, שובל, צבעון וענה. דהיינו, ענה וצבעון היו אחים. בפסוק אחר כתוב, הפסוק אחר כתוב, אלה בני צבעון והיה וענה. דהיינו, הבנים של צבעון היו גם כן היה וענה. ענה הוא היה גם מצד אחד הבן של צבעון, מאידך גיסא, אחיו של צבעון. איך יכול להיות? אלא בוודאי מלמד שבא צבעון על אמו ועולים ממנה ענה. צבעון הוא היה אחיו של ענה מן האם. בא צבעון ובא על אמו, ולאחר מכן אמו ילדה את ענה. אז למעשה האבא שלו של ענה הוא צבעון, והאח שלו הוא גם כן האח של צבעון מן האמא, כי בסופו של דבר הוא נולד מהאם של שניהם. למעשה הראשונים מקשים, אך גם מובא בתוספות ועוד ראשונים, אבל למעשה אנחנו יכולים לומר, לא שהוא בנו של צבעון באופן הזה שהוא בא על אמו, אלא אפשר לומר שיש כאן עניין של כלאיים, דהיינו משהו שהוא שלא כדין, של פסול, באופן שהאבא של שניהם, האבא של צבעון וענה, הוא בא על אשתו של צבעון ונולד ענה. אז דהיינו שקודם כל האבא הוא של שניהם, וענה הוא נחשב הבן של צבעון, מחמת שהוא הבן של אשתו של צבעון, אולי כך אפשר לומר. אנחנו מבארים כך, מבארים בזה למה אי אפשר לומר זאת, בכל אופן זה גם אופציה. אומר לגמרי, ודילמה תרי ענה, ומי אמר לך שזה אותו ענה שמדברים בשני הפסוקים? אולי הוא שני ענה, היה ענה שהוא אח של צבעון, היה ענה שהוא הבן שלו. אמרו ואמין המילתא דשבור מלכה לא אמרה. אני אומר דבר שאפילו שבור מלכה, דהיינו אחד שהוא חשוב כמו מלך פרס שנקרא שבור, הוא גם לא אמרה. אומרנו מי זה היה חשוב כמו מלך לפני רובה? שמואל, מחמת שכל דבר, כל פסק שהוא אמר היה מקובל כולם כמו דבריו של המלך. איקה דהיימה שאומרים אמר רב פאפה מן המילת, אני אומר דבר, דשבור מלכה לא אמרה, ומנו, מי יודעים על שבור מלכה? רובה שהוא היה מעורך על רב פאפה כהן המלך. בכל אופן מה הוא אמר? אמר קרא, הוא ענה, כך כתוב הפסוק, דהיינו, הוא ענה דמעיקרא. מה הפשט? הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר, הרי אמרת, ואלה בני צבעון והיה וענה. הרי יכלת לומר עוד, וענה, כבר סיימת בענה, ותמשיך הלאה, אשר מצא את הימים במדבר. למה אתה צריך לומר, הוא ענה, אלא מה לך, הוא אותו ענה, שהוא גם כן אחיו של צבעון. תנו רבנן, ברייתא, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, ואלו הן. באר, כפי שלמדנו לאל, הרי אנחנו מתחילים את אותה הברייתא וממשיכים דבר שלא גרסנו. אומן וקשת, הכתב והמכתב או המכתב והלוחות, אותם לוחות הראשונים, קברו של משה ומערה שעמד במשה ואליהו, פתיחת פי האתון ופתיחת פי הארץ לבלוע את הרשעים. ויש אומרים, אף מקלו של אהרון שקדיה ופרחיה, כידוע אז, בזמן מחלוקת כוח ועדתו, אחר שכוח ועדתו נבלעו באדמה, הרצאה הקדוש ברוך הוא לתת סימן שאכן הוא עצמו בחר באהרון לכהן גדול, ביקש משה את מתם של כל ראשי השבטים, הניחו שם באוהל מועד, אחר מכן התעוררו בבוקר וראו את המקל של אהרון, שהוא הנץ שקדים ופרחים, אז ידעו שבו בחר הקדוש ברוך הוא. ויש אומרים, אף המזיקין, אז למעשה אותו העניין, קודם כל, הרעיון של המקל הוא נברא כבר, אז בערב שבת בין השמשות, בזמן הבריאה, יש אומרים גם כן, אף המזיקין, מזיקין זה אלו הם
הרוחות ללא גוף שבוראים למעשה בני אדם כשהם עושים עבירות, הם בוראים מזיקים, המזיקים הללו מזיקים הן בעולם הזה, באופן הגשמי לפרנסתו של האדם וכן הלאה, והן מזיקים מבחינת העליונים שפוגמים בעולמות. אז הם רוחות ללא גופים. אומנם הקדוש ברוך הוא ברא גופים, ברא את האדם וברא את חווה אשתו, אבל יש כאלו שהם רוחות ללא גופים, והם יוצרים את הנזקים כי הם רוצים לקבל את מזונותיהם מהעולם הזה. ויש אומרים, אף בגדו של אדם הראשון, נחלקו הדעות מה זה בגדו של אדם הראשון, האם זה אותו בגד שהיה לו, שהיו מצוירים עליו, חקוקים עליו כל החיות, ולכן החיות והבהמות היו מפחדים מאדם, מכך שהוא שלט בהם. לאחר מכן זה עבר לנמרוד, עשיו הרג את נמרוד, עבר לעשיו, ואלו הם גם כן בגדי החמודות שהביאה רבקה ליעקב, בכדי שיעמוד מול יצחק אביו. יש אומרים שאלו הם בגדי האור, כותנות אור שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם וחווה, וזה מה שהיה אז. תנו רבנן, ברייתא. שבעה דברים מכוסים מבני אדם. דהיינו שאין רשות לגלות אותם לבני אדם, והם לא גלויים לבני אדם. אלו הם, יום המיטה, שוב יום אחד לפני מיטתך, כפי שכתוב באבות, מתי אדם ימות, אדם לא יודע, לכן צריך שכל ימיו יהיו בתשובה. יום המיטה לא נגלה לאדם. ויום הנחמה. דהיינו, כאשר אדם נמצא בצרה, לא מגלים לו מתי יום הנחמה. למה? כי אז הוא כבר יתנחם עוד טרם הזמן. והרי משמיים רוצים שיחפר האדם על מעשה בזמן הצער שלו. ועומק הדין, יש שמבארים שמדובר בעומק הדין, דהיינו ממש, במה שאנחנו דנים בינינו, בעולם הזה, הרי כל הדינים שאנחנו דנים, אין לדיין אלא מה שאין עברות. דנים על פי עדויות, דנים על פי ראייה, דנים על פי אלו שהם דברים שנקבעו אמנם בתורה, אבל אנחנו לא יודעים את אמיתות העניין. בכל אופן, עומק הדין הוא גלוי רק לקדוש ברוך הוא, למה הוא כך נתן לנו לפסוק את הדינים הללו, והוא יודע למה הדין הגיע לכל אחד ואחד. יש כאלה שמבארים, עומק הדין היינו הדין של מעלה שצפון לעתיד לבוא. ואין אדם יודע מה בליבו של חברו, אדם לא יודע מה חברו חושב, למה? כי אם הוא יודע מה חברו חושב עליו, הוא היה מנסה לסתור את דבריו ולנסות כל הזמן או להילחם בחבריו או לנסות לפרוח את מה שהוא רוצה לעשות במחשבתו, לכן אין גלויה מחשבת איש לרעהו. ואין אדם יודע במה מסתכר, דהיינו אדם לא יודע באמת מה יניב לו את מירב הרווחים. לכן גם בני אדם מתפזרים וכל אחד עוסק בעסקו שלו, כך בני אדם מתפרנסים זה מזה. אם אדם יודע מה יניב רווחים, כולם יודעים באיזה מניה להשקיע, כולם משקיעים באותה מניה, הייתה עולה מניה וממילא אף אחד לא יכל להרוויח מזה. כך גם לגבי עבודה, אם כולם היו מתעסקים באותה עבודה, אז ממילא היה צונח הביקוש לאותה עבודה, וההיצע היה נמוך מהביקוש, אז ממילא כך בני אדם היו מפסידים. כך בכל דבר ודבר, למעשה אין אדם יודע במה מסתכר, לכן כל אחד מנסה את מזלו במשהו אחד, וכך שיוצא שכולם נותנים תועלת לכולם. ומלכות בית דוד, מתי תחזור? לא יודעים מתי יבוא המשיח. ומלכות חייבת מתי תכלה, דהיינו מלכות רומי, שהיא בזמן לעתיד לבוא, היא אמורה להיקלות, אף אחד לא יודע מתי זה הזמן שלה. תנו רבנן, שלושה דברים עלו במחשבה לברות, ואם לא עלו, דינו שיעלו. ישנם שלושה דברים שהיו אמורים לעלות במחשבה עוד לפני שנבראו, לפני שיצאו מן הכוח אל הפועל, ואם לא עלו, אז על פי דין ככה היה צריך להיות. על המת שיסריח, וזה למעשה, זה חובה, כך לעשות בכדי שבני אדם לא יהיו כל ימיהם בצער. הרי אם המת לא היה מסריח, לא היה נרקע, והאדם העונן על מתו, לוקח את המת, מצניע אותו בביתו, לא היה קובר אותו, שומר אותו, וכל הזמן היה נזכר עד כמה הוא היה בחיים, הוא היה משאיר את הצער בליבו, וגזרה על המת שמשתכח מן הלב, ולכן זה ההמשך שאנחנו אומרים, ועל המת שישתכח מן הלב, כך גם א', אמרנו שהמת יסריח, ב', גם כן הקדוש ברוך הוא גזר, שהמת ישכח מן הלב, מיד אחר שאדם יקבור אותו. ועל התבואה שתירכב, כי אם התבואה לא הייתה נרכבת, אז בני אדם היו צוברים הרבה תבואה, והיה מגיע רעב לעולם, כי הם היו רוצים לשמור את זה, כמו שהם שומרים אבנים טובות ומרגליות, היה מגיע רעב לעולם, הם לא היו מוכרים בזול, ולכן הקדוש ברוך הוא עשה שהתבואה תירכב, כל המאכלים למעשה נרכבים, יש להם פג תוקף, לכן בני אדם הם מערים למכור אותם, והם יורידו שערים בין היתר, ולכן כך יוצא שעם ישראל מתפרנס, וכל העולם מתפרנסים כך. ויש אומרים, על המטבע שיצא, דהיינו מטבע שהמלך מוציא שיצא בשוק, וכך הוא יתיר לסחור באותה מטבע, וכך בני אדם מתפרנסים זה מזה. יש כאן תמיעה מהמערשר, לכאורה המטבע, זה לא אמור להיות משהו שהוא בא מזמן הבריאה, זה הדבר ש... אגב כך, זה צורך המדינה, אז הם מוציא את המצבע החוצה, בכל אופן, כך יש אומרים. אומרת המשנה, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושין. מקום שנהגו שלא לעשות מלאכה, אין עושין. מדוע לא נהגו לעשות מלאכה? נהגו שלא לעשות מלאכה בתשעה באב, כדי שאדם לא יסיח את דעתו
מן הצום, מן התענית. לכן נהגו שלא, אבל מי ידח גיסה, זה לא דבר שהוא אסור מלכתחילה, ויש מקומות שנהגו שכן לעשות מלאכה, לכן עושים. אנחנו לא מדברים לגבי המלאכות של הדלקת נר וכדומה, מלאכות שהן קטנות בזמנם, אנחנו מדברים לגבי מלאכות שהן ארוכות, שמשתהה בהן האדם, שממילא האדם מסיח את דעתו. ובכל מקום תלמידי חכמים בטלים, אומר תנא קמא שבכל מקום ומקום, גם במקומות כאלה שנהגו, שעושים מלאכה, בכל אופן תלמידי חכמים צריכים להיות בטלים ממלאכתם. למה? כי הם כן מפנימים את עניין חורבן בית המקדש, וגם כן צריכים לתת דוגמה לאחרים מהו הצער של בית המקדש. רבי שמעון בן גמליאל אומר, לעולם יעשה אדם עצמו תלמיד חכם, דהיינו, לא רק תלמידי חכמים, אלא כל אדם, ולא יחשוש משום יוהרה, כל אחד ואחד יכול לעשות עצמו תלמיד חכם, ולהיבטא ממלאכה ביום תשעה באב, כדי להצטער על החורבן. אומר גם אמר שמואל, אין תענית ציבור בבבל, אלא תשעה באב בלבד. בא שמואל ואומר, תענית ציבור אין בבבל. למה? אנחנו מדברים כעת על תענית ציבור שהיא לצורך הגשמים, שבית הדין גוזרים תענית על הציבור להתענות מספר פעמים, אם לא הגיעו גשמים עד חודש כסלב, אז הם גוזרים תעניות, בהתחלה שלוש תעניות, אם זה לא הלך עוד שלוש תעניות, אם זה לא הלך גם כן, אז שבע תעניות לאחר מכן, בכל אופן באותם התעניות ציבור, אותם מתחילים מערב, מהערב מבעוד יום, ולאחר מכן לכל העם כולו, אבל זה בבבל לא היו עושים, למה? כי בבל היא הייתה נמוכה מארצות, והיא הייתה מקבלת אליה הרבה מעיינות ונחלים, הרבה מים היו שם, אז במילה הם לא היו צריכים למי הגשמים. אז בבבל אומר שמואל, אין תענית ציבור, אלא איזה תענית ציבור יש שם שמתחילה מבעוד יום? תשעה באב בלבד. למימרא אומר לגמרא, דסבר שמואל, תשעה באב בין השמשות שלו אסור, מה יוצא מדבר של שמואל? כי שמואל אומר שאין תענית ציבור, אלא תשעה באב. מה הוא סובר? שתשעה באב זה כמו תענית ציבור, וכשם שבתענית ציבור נאסרו העם באכילה מבעוד יום, מלאכה לא נאסרו, למה? כי בלילה בני אדם לא מתכנסים להתפלל, רק גזרו עליהם להיבטא ממלאכה ביום עצמו שמתכנסים כולנו להתפלל. בכל אופן, שהלילה שמתחיל הכל מבעוד יום, אז משהו שגם סמואל סובר שבתשעה באב הכל מתחיל מהערב, בין אכילה, בין מלאכה, ובעניין המלאכה זה יותר חמור מתענית ציבור. תגמרה, אם ככה שמואל סובר, הרי ראינו במקום אחר לכאורה סתירה, ואמר שמואל, תשעה באב בין השמשות שלו מותר. הוא סובר שכאשר ישנו ספק בין השמשות, ספק יום, ספק לילה, הוא מותר, הן בעשיית מלאכה והן באכילה. אז אם כן, איך שמואל אומר כזה דבר? הרי בתענית ציבור הספק, הבין השמשות שלו, הוא אסור. וכי תאם, מה תרצה לומר? כסבר שמואל, כל תענית ציבור בין השמשות שלו מותר, אולי סופר שגם בתענית ציבור בין השמשות הוא מותר. ואני אומר, לא ייתכן לומר זאת, והנתנן, אוכלין ושותין מבעוד יום, מה משמע שבאה המשנה לומר, אוכלים ושותים, משנה בתענית, מבעוד יום, דהיינו, לפני שחשיכה, כך באה המשנה לומר, שמבעוד יום אפשר לאכול, אבל כשחשיכה משתחשך, אסור. לכאורה בוודאי שלא באה המשנה למעט משתחשך, אלא באה למעט עוד פרק זמן כזה, בין המבעוד יום לבין שתחשך. משמע, מה אליו? למיעוט בין השמשות. משהו שבאמת תענית ציבור ובין השמשות היא נאסרת באכילה, לא אומר לגמרי, לא, למיעוטי מי שחשיכה, בא למעט מי שתחשך, אבל לא למעט בין השמשות, בין השמשות של, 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 של תענית ציבור, באמת הוא מותר. ובא פשוט המשנה לומר, שמתי יהיו אסורים באכילה ושתייה? רק מבעוד יום, כשהשמש בשמיים, ולא במקום כזה שיש לנו ספק בבין השמשות. אבל לגמרי, נעמה מסייע לה, אולי יש לנו סייעתה לדבריו של שמואל, אין בין תשעה, אומרת הברייתא, בין תשעה באב ליום הכיפורים, אלא שזה ספקו אסור וזה ספקו מותר. כך אומרת הברייתא, אין הבדל בין תשעה באב לחומרתו, כי יש שם עניין של העינויים, וכמו שיש ביום הכיפורים עינויים, כך יש בתשעה באב מלבד האכילה ושתייה, אז גם בתשעה באב יש, אבל חוץ, מה ההבדל ביניהם? שתשעה באב קל יותר מיום הכיפורים לעניין ספקו, שיום הכיפורים ספקו אסור, ותשעה באב ספקו מותר. מהי ספקו מותר? לאו בין השמשות, יש לנו דקדק, מה זה ספקו? ספק יום ספק לילה, בין השמשות, ספק משתחשך, וספקו יהיה מותר באכילה, בשונה מספק של יום הכיפורים, הנה ראה לשמואל, עונה גמרא לא, אלא כדי אמר רב שישה ברידא רבידי, כפי שאנחנו נהיה מיד בהמשך, לקביעה דיארכא, הכנה מלקביעה דיארכא, דיינו שיש ספק, האם תשרי נקבע ביום ה-30 לחודש אלול, או ביום ה-31 לחודש אלול, נפקא מינה, האם יום הכיפורים הוא היום לדוגמה, או מחר, ובאופן כזה שיש ספק בקביעה דיארכא, ביום הכיפורים מחמירים, בתשעה באב לא מחמירים, ספקו יהיה מותר בתשעה באב, דהיינו שביום הכיפורים לוקחים יומיים. אומרת הגמרא, דרש רובה, עוברות ומניקות מטענות ומשלימות בו, כדרך שמטענות ומשלימות ביום הכיפורים. דהיינו בתשעה באב חייבים הם להתענות, זה צום שהוא חמור, למרות שהוא לא מדאורייתא, אבל חייבים להתענות גם עוברות ומניקות וכן משלימות, וכמו ביום הכיפורים. ובין השמשות שלו,
אסור, כך אומר רובה. וכן אמרו משמי דרבי יוחנן, שגם בין השמשות שלו, של תשעה באב, הוא יהיה אסור. שתגמר, מי אמר רבי יוחנן, אחי? ואמר רבי יוחנן, תשעה באב, אינו כתענית ציבור. מה הפשט? מה זה אינו כתענית ציבור? מה אליו? לבין השמשות, שמה שתענית ציבור הוא יהיה אסור, אבל בין השמשות של תשעה באב, הוא יהיה מותר. עונה הגמרא, לא, למלאכה. הרב יוחנן ואמר, ההבדל בין תענית ציבור לבין תשעה באב, שתענית ציבור אסורה בעשיית מלאכה, תשעה באב מותר בעשיית מלאכה. תענית ציבור אסורה בעשיית מלאכה ביום, כפי שאמרנו, לא משטח שח. אחרי שכאן גורס משטח שח, מתקנים את הגרסה הזאת. אומרת הגמרא, מלאכה, אנחנו צריכים את העניין הזה להבדיל בין תשעה באב לתענית ציבור. תנינה, למדנו את זה במשנה, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושין, מקום שנהגו שלא לעשות אין עושין, דהיינו, שבאמת מעיקר הדין מותר, אלא שאנחנו הולכים לפי המנהג, האם עושין או שלא עושין. ואפילו רבי שמעון גמליאל לא אמר, מה שאומר שצריך להתענות, אלא דחייתי ולא אביד, לא מחזה כיוערה. דווקא באופן כזה שאם הוא יושב והוא לא עושה מלאכה, זה לא נראה כיוערה. אז הוא אומר, עדיף שתשב ואל תעשה מלאכה. לא שזה מעיקר הדין, אבל מייסר לא אסר, הוא לא אסר לעשות מלאכה. אז אם אלא אנחנו רואים מפורשות במשנה שתשעה באב הוא מותר בעשיית מלאכה, מה אתה בא להשמיע? אלא אומר לגמרא, מה אינו כתענית ציבור? לתפילת נעילה, שבתענית ציבור היו עושים גם כן תפילת נעילה כמו ביום הכיפורים, ומה שאין כן בתשעה באב. היו שלושה דברים שהיו עושים בהם את תפילת הנעילה, הן ביום הכיפורים, מעמדות ותעניות ציבור, מה שאין כן בתשעה באב שלא עושים. אבל גם אמר רבי יוחנן, ולוואי שיתפלל אדם והולך כל היום כולו. מה אכפת לי שיתפלל תפילת נעילה לבד רבי יוחנן? מה הוא צריך לומר שיש הבדל בין תשעה באב לתענית ציבור לעניין תפילת נעילה? שיאמר אדם תפילת נעילה. מה אתה צריך לומר שלא אומרים תפילת נעילה? הוא אומר שאין שום בעיה לעשות את התפילה הזאת גם בעצמו. בכל היום כולו, מצד שאדם רוצה להתפעל, שיתפעל. עונה אגמר לו, האתם חובה, אחר רשות, בכל אופן שם את העין ציבור זה חובה. פה לגבי תשעה באב זה רשות, זה ההבדל. והיא בהתאם אם תרצה אמור כך, מהי אינו כתעני ציבור ל-24, דהיינו, בתעני ציבור, תקנו חזל, 24 ברכות, בתפילת 18 זה תפילת 24. מה שאין כן, בתפילות של תשעה באב, שהן לא 24, אלא תפילת 18 בלבד, וזה ההבדל. רב פאפה אמר, מהי אינו כתעני ציבור, אינו כראשונות, אלא כאחרונות ואסורה. באמת רבי יוחנן דיבר לגבי בין השמשות, ובזה הוא אמר שתשעה באב אינו כתענית ציבור. אבל הוא לא התכוון לומר שתשעה באב אינו כתענית ציבור לכל דבריו, אלא רק לא כשלוש התעניות הראשונות של תענית ציבור. כפי שאמרנו לאל, גוזרים רבנן תענית ציבור אחר שרואים שהגיע ראש חודש כסלו ולא באו גשמים, גוזרים שלוש תעניות, לא נענו בשלוש תעניות, עוד שלוש תעניות ולא נענו בזה, עוד שבע תעניות. בשלוש הראשונות, ההבדל בין השלוש הראשונות לבין השלוש והשבע לאחר מכן, זה שבשלוש הראשונות בבין השמשות שלה מותר עדיין לאכול. מה שאין כן, בשלוש והשבע לאחר מכן בשמשות אסור. אז הוא בא לומר שאין דין ערב תשעה באב בין השמשות כדין ערב הצום בתענית ציבור של השלוש הראשונות, ששם באמת מותר בשלוש הראשונות, אבל בתשעה באב בין השמשות שלו אסור, וכפי שהעמדנו לאל. אומר לגמרא מיתי ושואל לגמרא מברייתא, אומרת הברייתא אין בתשעה באב ליום הכיפורים, אלא שזה ספקו אסור וזה ספקו מותר, אותה הברייתא שהבאנו לאל. וכעת באה הגמרא בשאלה על רבי יוחנן ועל רבי, מהי ספקו מותר? לאו בין השמשות שלו. מה שספקו מותר של תשעה באב שבין השמשות שלו, הוא יהיה מותר באכילה ובמלאכה. אז למעשה דלא כדבריו של רבי יוחנן ולא כדבריו של רובה. אמר רב שיש הברי דרבידי, לא, לקביע דיחא, כפי שהבאנו דבריו של רב שיש הברי דרבידי לאל, שאין להביא ראייה מאותה ברייתא לשמואל, כך כאן, אין להוכיח כקושייה על דבריהם של רבי יוחנן ורבה. הוא אומר שמדובר כאן לגבי קביע דיחא, שזה יש הבדל בין תשעה באב לבין יום הכיפורים, כשלא ידעו מתי קידשו את החודש, יום הכיפורים לא הוגים פעמיים, לתשעה באב רק אחד. אומר לגמרי, לכל הדברים, לכל הדברים, זה וזה שווין. מה משהו מאותם הדברים? שאין בין תשעה באב ליום הכיפורים, אלא רק העניין הזה של קביע דיארכה, רק אותו עניין. משהו שלכל שאר הדברים, זה וזה שווין. דהיינו שאין שום הבדל בין תשעה באב ליום הכיפורים. מסייע לרבי אלעזר, דמר רבי אלעזר, אסור לאדם שיושיט אצבעו במים ביום בתשעה באב, כדי שאסור להושיט אצבעו ביום הכיפורים. כשם שאסור רחיצה לאדם ביום הכיפורים, אסור גם כן להושיט אצבעו אפילו, משום חומרת יום הכיפורים, כך גם בתשעת באב, משום חומרתו, אסור להושיט לאדם את אצבעו בתוך המים, מתוך איסור הרחיצה. אנחנו רואים שאין הבדל בין תשעה באב לבין יום הכיפורים ושאר הדברים. מייתי ושאות לגמרא עם ברייתא, כתוב אין בין תשעה באב לתענית ציבור, אלא שזה אסור בעשיית מלאכה, וזה מותר בעשיית מלאכה, במקום שנהגו. לכל דבריהם, זה וזה, שווין. הרי ההבדל בין תשעה באב לבין תענית ציבור, שתענית ציבור אסורה בעשיית מלאכה,
תשעה באב מותר לעשות מלאכה במקום שנהגו כמובן לעשות מלאכה. בכל אופן אנחנו רואים שכלפי שאר הדברים זה וזה שווין. ומה אמרנו לגבי תני ציבור? ואילו גבי תני ציבור תניה, כשאמרו אסור ברחיצה, לא אמרו אלא כל גופו. אבל פניו הדבר הגלב, לא, ממילא להושיט אצבעו במים, כן מותר בתני ציבור. ואם מותר זה בתני ציבור, אז מותר גם כן בתשעה באב. איך אמר שתשעה באב דומה ליום הכיפורים לעניין זה? על כך אמר רב פאפה, תנה כולה כולה קטנה. שתי הברייתות למעשה, הם דיברו לגבי ההבדלים לעניין הקולות. אז אין בין יום הכיפורים לתשעה באב לעניין הקולה שיש בתשעה באב על יום הכיפורים, ושאמרנו בקביעה דיארכה, אבל בשאר הדברים הם חמורים באותו עניין. ומה שאמרנו שאין בין תשעה באב לתענית ציבור, גם זה אמרנו שאין הבדל ביניהם לעניין קולה, אלא שתשעה באב קל יותר מתענית ציבור בעניין אחד, שזה בעשיית מלאכה. אבל באמת, אם תשאל אותי במה הוא חמור, הוא חמור בעוד דברים, כמו ביום הכיפורים, כמו לדוגמה שאסור לאדם להושיט אצבעו במים, מה שאין כן בתענית ציבור, שמותר לאדם להושיט אצבעו במים. עד כאן מסכת פסחים דף נון דלת.